Get ready. And we were about to defect. And this student, a Romanian, he came over to help us. And they started to fight. And my family, they managed to escape. But the man that you fighted with, he killed a student. I knew you couldn't have done anything like that. He held her in his arms and kissed her long and hard. He felt he understood this woman completely now. Not a part of her existed that he didn't know. Except, of course, what she didn't want him to know. Your eyelids are getting heavy. What do women want? This is a question that has baffled men since the beginning of time, and men are no closer to understanding women than we were when we huddled around an open fire every night and lived in caves. ג'ונתן. היי, ג'ונתן. אני בן 27. אני עובד בחנות אופניים. אני לא כל כך אוהב את זה, אבל זאת העבודה שלי. איך קוראים לך ומה התחביבים שלך? קוראים לי ורד. אני גם בת 27. ולמה אתה כבר לא אוהב אופניים? נפלתי מהם כשהייתי בן 17. הייתי בקומה. 32 שעות. אני גם פוחדת מלרכב על אופניים. אז מה התחביבים שלך? אני מציירת בעיקר, ואני בדיוק מסיימת תואר ראשון באמנות פלסטית. ידעת שלפיקאסו היו 27 שמות כשהטבילו אותו? פבלו דיאגו חוזה פרנסיסקו דה פאולה, חואן נפומוקנו מריה דה לוס רקמדיוס, קיפיריטנט דה לה סנטיסימה, טרינידד מרטיר פטריקו קליטו רואיז פיקאסו. והמילה הראשונה שלו הייתה לפיז, עיפרון בספרדית. אבל אני לא כל כך מבין בקוביזם. מה? עוד פעם? ידעת שלפיקאסו היו 27 שמות כשהטבילו אותו? התכוונתי שתגיד את השמות. אה, כן, אני יכול לחזור עליהם. פבלו דיאגו חוזה פרנסיסקו. אם את באה? לא, לא, ממה, אני אשמור על הדברים שלנו. ידעת שג'ורג' ברק היה האמן הראשון שהאומנות שלו הוצגה בלובר כשהוא עדיין בחיים? כן, ב-1951. אבל קוביזם זה לא כל כך בשבילי. מעילים, חבר'ה. אתם רוצים משהו לשתות? כן, ג'ין טוניק. פפסי. מה פפסי? אנחנו ניגח כאן שני צ'ייסרים של ונגוך. בלי טעם, פשוט וודקה. אני אגש אליה. היי,